אוקיי, רגע האמת הגיע. אנחנו פותחים את גוגל. זה קורה ממש עכשיו. נכנסים לגוגל, רושמים Fitness Training Resource.com. אוקיי, קיבלנו את ה... אנחנו רואים פה את כל התוצאות, אבל התוצאה הראשונה זה מה שמעניין אותנו. טאדאם! Fitness Training Resource, מאגר אימוני הכושר בישראל עבור מדריכים ומאמנים. עורך בועז קליימן, זה אני. זה הזמן שלכם להיכנס, לטייל, לפשפש, לכתוב לי איך זה קרה, איך זה קורה, מה קורה. שיהיה בהצלחה, תודה רבה.